שלום וברוכים הבאים לסרטון מספר 2 של המדריך וידאו שלי לשריפת שומנים וליצירת הגוף שאתם רוצים. בסרטון הזה אני אסביר על שיטה מדהימה וסופר קלה שאני עושה, שזה איך להיגמל מהדבר שהכי הורס לנו את החיטוב ואת המטרה, שזה הסוכרים ופחמימות פשוטות. השמנה בעולם המערבי היא בין המחלות הכי נפוצות כיום, וזה קורה מסיבה אחת עיקרית: כמות הורמון האינסולין שהגוף שלנו משחרר בגלל כמויות הסוכר האדירות שנכנסות לגוף שלנו. במשך תקופה ארוכה שאני מייעצת לאנשים על תזונה נכונה ושיטות הרזיה, הצלחתי לעלות על דפוס מאוד מעניין שחזר על עצמו וגרם לאנשים להשמין, ומצד שני עליתי על דפוס גם מאוד מעניין אבל שגרם לאנשים להרזות ולהשיג את הגוף שהם באמת רוצים, כך להישאר חטובים עם אחוזי שומן נמוכים ולתמיד. איך זה קרה? הסוד הוא בכמויות הסוכר שנכנסו לגוף. והקטע היפה הוא שאף אחד לא באמת יודע למה זה קורה. אז החלטתי להפוך את המצב המקרי הזה שכל אחד ואחד מאיתנו לפעמים חווה, שזה עלייה וירידה במשקל, לנוסחה ברורה. ולנוסחה כזאת שתאפשר לכם לדעת בדיוק למה אתם חווים את הירידה במשקל ועד כמה זה פשוט ליישם את זה כל החיים ובכך לשמור תמיד על משקל תקין במהלך כל חייכם. אז באתגר 21 ימים ללא סוכר אתם תלמדו איך לדעת ולהגביל את כמות הסוכר ביום, איך למדוד כמה סוכר יש במזון ובאילו מזונות יש סוכר ומתחבא הסוכר. אז מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה להיכנס ללינק שלמטה, שם תקבלו הסבר קצר ופשוט על איך ליישם את אתגר 21 ימים ללא סוכר. מאחלת לכם המון בהצלחה, ואני אשמח אם תשאלו שאלות ותשתפו את חברי הקבוצה בתהליך שלכם. להתראות.